חצי ראשון היה פחות טוב, חצי שני השתלטנו כבר על המשחק, סיימנו בה הרבה יותר טוב. קודם כל אני שמח שאנחנו לא סופגים, אני חושב שבמחצית השנייה נראינו יותר טוב, אבל זה עדיין לא זה, יש לנו הרבה מה לשפר, יש לנו על הרבה דברים שאנחנו צריכים לעבוד. אנחנו קבוצה שצריכה לראות בהרבה יותר טוב, ואני מקווה שבהמשך אנחנו נציג יכולת יותר טובה. אני לא מתייחס לאלה שלא נמצאים, אני חושב שמי שהיה למגרש היום עשה עבודה טובה, נלחם בשביל הקבוצה, רץ, התאמץ, זה לא היה פשוט לשחק פה היום, מגרש לא היה בתנאים הכי טובים, באנו, נלחמנו, נתנו בעצמנו את ה-200% שלנו, זה עדיין לא מספיק, זה עדיין לא הכדורגל שאנחנו צריכים לתת ולהציג בתור מכבי חיפה. אני מקווה שזה יבוא עם הזמן. אתה רואה שהיא התייצבות אבל מסוימת, לפחות, אתה יודע, הסחף הפסיק. תשמע, היינו בתקופה רעה מאוד, ספגנו המון שערים, אבל אני חושב שזו תקופה שאנחנו צריכים להיות בגברים. אנחנו הבאנו את הקבוצה הזו למצב הזה, ואנחנו צריכים להוציא את הקבוצה ממצב שהיא נמצאת. כל שחקן יש פה וענקית. לדעת שאנחנו שחקים במועדון גדול, יש לנו קהל שיש לנו אחריות גדולה כלפיו, יש לנו נשיא שיש לנו אחריות אליו, יש לנו מאמן שאנחנו אחראים אליו. אנחנו צריכים להשתפר ולעשות את זה כמה שיותר מהר. תשמע, כל משחק לגופו, אני חושב שאנחנו, אם אנחנו מסתכלים על המשחק הזה, אז אנחנו קודם כל נגבי התוצאה וזה שלא הבקענו שערים, בוודאי שאנחנו יכולים להתחזף. מכבי חיפה זו קבוצה שרגילה, וגם היום מנסה לשחק קדימה ומנסה לכבוש שערים. אני חושב שאנחנו משתפרים בכל מה שקשור למשחק ההגנה שלנו, יותר מסודרים, יותר אגרסיביים. מעמידים את היריב על מעט מאוד הזדמנויות, ורמת שרון היא קבוצה טובה, יש להם שחקנים מאוד מאוד טובים שהם מוכיחים את זה כל שבת, היום הם לא הגיעו להרבה הזדמנויות. אנחנו מנגד הגענו לכמה הזדמנויות, 3-4 הזדמנויות, שאם קבלת החלטות יותר נכונה, אז נימנים שהיינו כובשים. צריך לזכור שאנחנו ממשיכים במגמה של לשלב שחקנים צעירים. יש לנו שני שחקנים בהגנה שהם מאוד מאוד צעירים, כמו טלי וסאוי. והיום ראינו שני שחקנים מקבוצת הנוער שיש להם ניצוצות של כדורגל טוב. ובכלל, אני חושב שלאט לאט אנחנו, אחרי שאנחנו נתייצב, אנחנו גם ננצח, וזה לא משנה אם מכבי תל אביב וכל קבוצה. יש פה שינויים לא רדיקליים, אבל אנחנו עובדים קשה ולהשיג תיאום כאשר באים הרבה שחקנים חדשים, ולוקח זמן, והיום אנחנו רואים, לא במקרה אנחנו לא ספקנו גם היום וגם נגד סכנין, אתה רואה שהיריב לא מגיע להרבה הזדמנויות, וזה טוב, צריך להמשיך לשמור על זה. זה לא עניין של אנחנו משנים את החשיבה, אבל צריך לתת את הדעת על דברים שהם טובים. לאט לאט אני מאמין שגם נשפר את משחק ההתקפה וגם נפקיע וגם ננסה. תשמע, יש הרבה מה להשיג. יש לנו לבוא ולשפר מיקום ולעשות הכל, להביא את הקבוצה לאירופה. שדבר שאי אפשר לזלזל בזה. יש להצליח במסגרת גביע המדינה. יש להמשיך בדרך שלנו, שזה להמשיך לקדם שחקנים צעירים ממחלקת הנוער, שזה לא דבר פשוט, זה דרך אצלנו, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה ונמשיך לעשות את זה. ובכדורגל משחקים עד הסוף, גם עם השנה אנחנו מאוד רחוקים מקריית שמונה. כל השאר אני מאמין שאפשר אם לבוא ולנצח ואחר כך לשמור על יציבות, להתקדם. אני עוקב אחרי עוד שחקנים ממחלקת הנוער, וברגע ששחקן כזה עולה, בוודאי שאני רוצה להעלות אותם בהדרגה, אבל כמו שהעליתי בזמנו את גולסה ואת גדיר, ושאלו אם הם יהיו נערי פוסטר, אז אמרתי אז שהם לא יהיו, וגם אני מבטיח לך שגם הילדים האלה לא יהיו נערי פוסטר, הם יהיו לאט לאט, ישתלבו כמו שצריך, גם אם יחזרו שחקנים אחרים. אני חושב שבנושא של הפציעות אולי נעשה סדר. היום באמת נעדרו הרבה, לא רק בגלל פציעות, אלא בגלל צהובים ובגלל... אנחנו מסתכלים על הפצועים, אז יש לנו בדלק, יש איציק שבר את היד, ותמיר קיבל מכה, ומשום מה שבר את השורש כף היד. אז ככה, למעט אולי המשה, כל הפצועים כבר חוזרים, גם עזריאל, גם משום מה, וכולם, וזה חלק מהמשחק, 2-3 פצועים. אני לא מכיר קבוצה שאין לה במהלך עונה. לאט לאט אנחנו נתגבר גם על זה. לא סוד, אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים להביא 2-3 שחקנים. מתנהלים מגעים מאחרי הקלעים. אין משהו שאנחנו יכולים לבשר עכשיו, ואני מקווה ש... אבל זה צ'אליץ' אמר שהוא מגיע יום שני. הוא אמר, אבל אתה שואל אותנו, כן? אז אני אומר לך, אני מאוד מקווה שאנחנו כן נוכל בינתיים, ואנחנו מאוד שקופים, אין לנו מה להודיע. פעם, אני אמרתי את זה כל הזמן, ששחקן ששחק במכבי חיפה צריך לדעת שהוא צריך לתת 200%. בכל שלב, בכל דקה על המגרש, נכון שהכדורגל שלנו השנה הוא לא כדורגל גדול והוא לא כדורגל טוב, אבל אנחנו צריכים להיות מחויבים למועדון הזה, מחויבים לסמל הזה, לקהל שלנו, קודם כל גם לעצמנו, ולראות בהרבה יותר טוב. שבוע טוב.